CultureBuzz Shalom. My name is Sara Shilo. I was born in Jerusalem, in Israel, and now I'm living in Tlechem Aglilit. I'm reading from my book, Shum Gamadim Lo Yavou. In English, it's The Falafel King Is Dead, from the part of Simona Dadon. אישה שיש לה שש ילדים, יש לה בבטן שש תולעים שמנים שמתחילים להשתולל מתי שהם רעבים. אפילו את היא מפוצצת. לא יבוא לך להכניס כלום לפה או שלא בא לך לראות אוכל מהבחילות של ההיריון. יפקו לך התולעים בבטן שאת הצינור שלהם של האוכל. חייבת לעשות בשבילהם את העבודה של הבישולים, ואין לך רגע של הפסקה מהדבר הזה. כל עבודה שהגבר הולך, יש לו את הרגע חופש ממנה. יכול להיות שבוע בחופש ממנה. רק הדבר הזה של האימא שתשים להם את האוכל על השולחן, אין לו את החופש. גם כל הגוף שלך, מתי שאת מתחילה עם התינוק הראשון, תשכחי מזה שיחזור למה שהיה. אפילו תרד לך כל הבטן. נגיד תיכנסי למכנס שלך, לחזייה שלך. בחיים את לא תחזרי למקום שיצאת ממנו. חושבים שמתי שהגבר נכנס אלייך פעם ראשונה, זה מי יודע מה, שזה הזמן שאת פתוחה למטה, שזה עושה אותך להיות אישה. אבל לא, זה כלום. לאן נתנו לו להיכנס? רק בשביל הכבוד שלו הכניסו אותו לחדר קטן בכניסה וסידרו לו את הסרט האדום לקרוא אותו, כמו שאוהבים הראש מועצה והראש מועצת פועלים שלנו לעשות כל פעם שבונים לנו איזה משהו חדש. זה רק בשביל הכבוד שנותנים להם, רק בשביל שיקבלו אחר כך יפה את הילד שיוצא ממך, שלא יהרגו אותו מהקינה שלהם, שכולם ידעו שהם הראשונים שהיו שם. אבל מתי את באמת פתוחה בגול הגוף? זה בא רק מתי שאת יולדת. יוצא התינוק, מוציא הרבה דם, הרבה מים, בא לך מבפנים. זה גבר בחיים לא יבין. איך את מסתכלת בפרצוף של מישהו שהיה יושב לך בתוך הגוף. לא תגידי יום, יומיים ישב שם, כמעט שנה היה יושב שם. 9 חודשים את מרגישה אותו ולא ייתנו לך לראות אותו. את סובלת בשבילו, מקיאה, סוחבת אותו, רואה את הורידים שלך שיוצאים בגללו. הפרצוף שלך נהיה עם ציורים חומים. בלילה את קמה 3-4 פעמים בשביל פיפי, את לא יכולה להגיד כלום, את לא יכולה לעשות לו עיוני אתה. אני נותנת לך שתהיה בפנים, אבל אסור לך ללחוץ על המקום של הפיפי. את לא יכולה לדבר על הלב שלו, שאת לא אוהבת את הסרדינים החריפים עם הירקות, שהוא דוחף את היד שלך שתביא אותה מהחנות. שוכבים 10 סרדינים חריפים בארון בבית, ואת לא נוגעת בהן. אין לך עם מי לדבר. את גם לא יכולה לבקש שלא יעשה לך בחילות שבאות כל יום ב4 כמו שרון. אין עם מי לדבר. מה את צריכה להבין מזה? מהדבר הזה? רק דבר אחד יש לך להבין. שבאת לעולם רק בשביל להוציא ממך לתוכו את האנשים שיהיו בעולם אחרי שאת תלכי ממנו. שבאת לעולם בשביל לסבול ולשתוק. ככה את נהיית אימא. לומדת לסגור את הפה חזק, לשמור את כל הכאבים שלך בפנים ולא לצעוק. איך שיוצא התינוק, החזה שלך מתחיל גם כן לעבוד בשבילו. פתחו לו אצלך מקרר קבוע עם חלב. את לא יכולה להבין כלום. אין לך זמן לעמוד להבין. זה מהר מהר, כמו מתי שבאנו לארץ. רגע אחד את במרוקו, 100% בטוחה שהחיים שלך יגמרו פה, איפה שהתחלו. אותו הדבר כמו אמא שלך וסבתא שלך וסבא שלך, פתאום באים אומרים לך שנוסעים לארץ ישראל. אחרי יום, אחרי יום, אתה לאוטו שלוקח אותך לקזבלנקה. הנה את בקזבלנקה, הנה את במחנה במרסיי. אחרי שבוע את על האונייה ירושלים לומדת לרקוד הווה נגילה. 1,000 פעם את חוזרת בראש על היום שהיית במרוקו ואבא אמר לכם שנוסעים. 1,000 פעם את הולכת על אותו היום הזה מצד אחד לצד שני. מה שקרה לך מהר בחיים לא עוזר כמה פעמים תעצרי על כל אבן שלו. בבוקר עשיתי ככה, אחר כך נסעתי לשם, אחרי זה אמרו לנו ככה. עד היום האחרון שלך את לא מבינה ממנו כלום. אכלת אותו בלי שהיית אוכלת אותו עם השיניים, יצא לך מהצד השני איך שנכנס שלם. ומה עם הגברים? מה רואים הגברים כל הזמן הזה? רואים רק שהם נכנסו לשם ויצא משם התינוק. איך נפוחים מהדבר הזה? החזה שלהם מרוב שממולא עם אוויר כבר לא יכולים להוציא את האוויר החוצה. עוד רגע התפוצצו משהם חזקים. שבן אדם יצא לעולם רק ממה שהם השפריצו לך בפנים. ומה קרה בגוף שלהם? כלום. שערה לא זזה להם מהמקום. מה יש להם להבין מהדבר הזה? שהחיים זה משחק. שמו גול וצועקים יש אלוהים. מחזיקים את התינוק על הידיים שלהם בברית, הטלית עליהם, מרימים כוס לחיים, צוחקים.